המשחק יוצא לדרך, גמר הגביע 2007-2008. עידן טל עם הכדור הראשון לזכות בית"ר בעמדת המגן השמאלי יואב זיו. והנה שוב הבלגן ביציעים, השוטרים נדרשים שם להפריד. מקווים מאוד שלשוטרים לאנשי הבטחה לא תהיה יותר מדי עבודה, אבל הנה אתם יכולים לראות בינתיים בית"ר עכשיו, הנה הניסיון, הנה הבעיטה בכדור הזה נהדר, זה היה רומולו, עכשיו ברוכיאן מנסה להעביר את זה לאמצע. אנחנו מסתכלים דני על היציעים ובית"ר ירושלים כמעט עולה כאן ליתרון. הניסיון של רומולו עשה הכל נכון בעט, אבל הנימה היה בדרך. ברוכיאן כבש בשמינית הגמר נגד אחים נצרת. האם הוא מסוגל לעשות את זה גם בגמר? ברוכיאן, הנימה בשער, ברוכיאן מסובב את זה, וזה הולך החוצה, כמעט שער לזכות בית"ר ירושלים. בעיטה מסוכנת מאוד של ברוכיאן. שמע, דיברנו על זה שאבירם יש לו יכולות בלתי רגילות. קיסקי, קרן קצרה עכשיו, קבל את זה בחזרה מאנטבי, מעלה את זה, קל יוצא ועודף, התקפה עדיין לא הסתיימה, אבוטבול מנסה לשער, לא עובר. עכשיו בנאדו נכנס שם, זה צריך להיות שער! הכדור הזה בעמוד, איזו החמצה של דגו, לא להאמין איך אפשר להחמיץ משם. גם אלי גוטמן שואל, דגו לא הבין איך הכדור בכלל הגיע עליו. זה היה חייב להסתיים בשער לזכות הפועל תל אביב. כל האדומים כאן פשוט תופסים את הראש, איזו החמצה ענקית של דגו. טבי, פסט ג'וניור, קיסקי נסה לגנוב את זה, אין שום דבר, כדור, אומר מאיר לוי. והוא צודק מאיר לוי, כי יואב זיו לא ראה אותו מאחור. בואו נראה את זה שוב. כן, יש פה בעיטה של יואב זיו לחזה של זה. יש בעיטה של זיו, נכון. ספק בכלל. נכון, אבל מה שקורה, יואב זיו עם הגב, טלקיסקי, הוא לא רואה את טלקיסקי, ואז הוא הולך לכדור, אין מה לעשות. תשמע, זה שיקול דעת נכון של מאיר לוי. טלקיסקי בא עכשיו בטענות לשבתאי נחמיאס. עוד תל אביב עכשיו קצת מתעוררת ברגעים האחרונים. הנה ארבטמן נכנס שם לנגיחה. עוד החמצה אחת גדולה של הפועל תל אביב, הפעם של ארביטמן. סגירה מצוינת של קאלה שגם נפגע במהלך הזה. שתי הזדמנויות גדולות להפועל תל אביב ב4 דקות. כדור מצוין של טלקיסקי. במצב כזה ארביטמן חייב להפתיע. עכשיו מקבל את הכדור הזה בחזרה מטל, מצב טוב, רומולו באמצע, גם ברוכיאן מצטרף, הנה זנגברג מעביר את זה, זה צריך להיות שער של ברוכיאן, לא! מצב מצוין לזכות בית"ר ירושלים, 2 דקות בתוך המחצית השנייה. הנה ההגבהה של זנגברג, ברוכיאן מגיע לא טוב לכדור, מיקם את עצמו לא טוב, הרגל רחוקה מהכדור, לכן הכדור הלך מעל השער. בינתיים הזדמנות טובה עכשיו להפועל תל אביב, זהו ג'וניור, בועט, הכדור הזה בסופו של דבר לא נכנס, מצב לא רע בכלל. כן, אבל לא הייתה לו ברירה, הוא חייב היה לבעוט לשער, כי לא היו שחקנים של הפועל תל אביב לידו בתוך הרחבה. ואת זה מדגו, זווית חדה. הולך מהר מאוד לזנברג, בדיר מולו, תמוז באמצע, הנה בכדור הרוחב, זה צריך להיות שער כמעט של ברוכיאן. הנה עוד בעיטה, איזו עדיפה של הנימה לכדור הנפלא הזה של אלברמן. כמעט שער לזכות בית"ר ירושלים, שפתאום בהתקפה אחת מגיעה למצב המצוין הזה. הנימה היום במיטבו. אלברמן עכשיו נראית אלברז, תמוז בתוך הרחבה, גם זנברג, הנה בהגבהה, תמוז מוריד את זה, בכדור הזה יוצא החוצה. קרן לזכות בית"ר ירושלים, תמוז תופס את הראש, גם שום לא מבין איך זה לא נכנס. בואו נראה את זה שוב, 4 דקות לסיום, כדור של תמוז, הצלה של הנימה, אם הנימה לא נוגע זה הולך לרשת. נגיחה עכשיו של טל, זהו תמוז, מצב מצוין, צריך להחזיר לטל, לא עושה את זה, עדיין תמוז בועט החוצה. טל חיכה שם לכדור, התחנן, תמסור לי. היה רגע שתמוז היה צריך למסור, לא עשה את זה. כאן הוא צריך להעביר מסירה, נתקע, בסופו של דבר הולך לשער ולא מדייק. טל מקבל את זה. הנה התרגיל של טל,
מצליח לנער מעליו את קנדה, מעלה את זה לאמצע, הנה נגיחה והכדור הזה יוצא החוצה, לא יאמן. איזו החמצה של תמוז, מי אם לא טוטו תמוז. מה יכול לבקש יותר שחקן? 2 דקות בתוך תוספת הזמן של גמר גביע, היה קונה את עולמו עכשיו ל-20 שנה עם הנגיחה הזאת, אבל זה יוצא החוצה. העבודה המצוינת של טל באגף, תראו כמה תמוז לבד, 6 מטר מהשער ליד הקורה. תשמע, הוא התרומם פנטסטי, הוא גם הוריד את הראש כמו שחלוץ צריך לנגוע. זנדברג רוצה מסירה, כדור של טל, בועט טל, והכדור הזה בחוץ. הייתה טובה חדה של עידן טל ליד הקורה. אבל אפשר לומר הרבה מילים טובות לגבי הפועל תל אביב. כשהיא מתמודדת מול בית"ר ירושלים עם חומר שחקנים כמו שיש לבית"ר, בית"ר הייתה צריכה להיות הרבה יותר טובה והייתה צריכה להכריע את המשחק ב-90 דקות. עכשיו טלקיסטי הולך לדגו, מברז איתו, דגו בועט, והכדור הזה לא רחוק מהשער. ניסיון טוב של דגו להפתיע שם את קאלה, וזה כמעט מצליח. ניסיון טוב של דגו ברגל החלשה שלו, הרגל הימנית, הוא רואה את קאלה בחוץ, מנסה להגיע מעליו לפינה הרחוקה. עכשיו קנדה, אדיר עושה שם טעות, בית"ר להתקפה מסוכנת עם טל, תמוז באמצע, זנדברג מאחורה, טל חייב לבעוט, טל, והכדור הזה יוצא החוצה, קרן לבית"ר ירושלים. טל חיכה וחיכה, בסופו של דבר לוקח את הבעיטה לשער ונבלם בדרך, רק קרן. כדור של זנדברג, שמגיע אלברמן לתמוז במצב טוב, בועט החוצה, עוד החמצה אחת של תמוז. זווית קשה מדי לתמוז. מאיר לוי מציץ בשעון, גם הוא אוהב פנדלים, היה כאן ב-2000, שפט את הגמר האחרון בין שתי הקבוצות האלה, המשרוקית בפה, הנה מגיעה השריקה 0-0, אנחנו הולכים לפנדלים, ופנדלים זה אף פעם לא משעמם. תמוז היה יכול לגמור את המשחק הזה הרבה יותר מוקדם, אם אני אמה עוצר, הפועל זוכה, תמוז, בפנים, איזה כדור מצוין, מושלם. 4-4, ועכשיו הכל תלוי בברוך דגו. האם דגו זוכה בגביע שישי? ולא, הוא עוצר את זה! קאלה עוצר! איזו החמצה של דגו! תראו את הטירוף עכשיו של קאלה ואת העצב על הפנים של דגו, הכל כאן פתוח בגמר הגביע, מי אמר שמשעמם? 4-4, קאלה גדול, דגו בועט לא טוב עכשיו, דווקא ברוך דגו יודע לבעוט מהנקודה הלבנה, קאלה מגיב מצוין ועוצר את זה. מי הולך לבעוט עכשיו? שמעון גרשון. אני אהיה מעצר פעם אחת, האם הוא מסוגל לעצור את הבעיטה הזאת של גרשון מול האקסיט. גרשון יוצא לדרך וזה נכנס עם הרבה מאוד מזל. איזה תסכול עכשיו בהפועל תל אביב, שמעון גרשון בועט לא מספיק טוב, אניאמה מצליח לגעת בכדור אבל לא יותר מזה, תראו, מצליח להדוף את זה לקורה ופנימה. הלחץ כל כולו על רובנוביץ' שנכנס כמחליף, למעלה מ-40,000 צופים באצטדיון, אף אחד לא יושב, אף אחד לא נושם, עובד וקאלה עוצר, הגביע נוסע לירושלים. איזה טירוף ביציעים, 25,000 אוהדי בית"ר לא יודעים את נפשם מרוב שמחה. בית"ר ירושלים מחזיקה את הגביע לעונת 2007-2008, רגע שהם לא ראו 19 שנה. הכל מוכן, הנה זה בא, בית"ר ירושלים זוכה בגביע המדינה לעונת 2007-2008, הגביע צבוע בצהוב שחור.